שלום לכולם. אנחנו היום נעשה כל מיני משחקים שקשורים לאיזון ולשיווי משקל. איזון זה אומר לא ליפול מהדבר שאנחנו רוצים עליו כמו הקורה. אני אנסה להפיל אתכם ואתם צריכים לשמור על שיווי משקל. מה אתם חושבים יותר יציב? שהיא בהיריון. אנחנו הולכים לאגף הילדים במוזיאון ונראה שם כל מיני משחקים שקשורים גם לאיזון וגם לשיווי משקל. אנחנו מגיעים כל שנה, בדרך כלל פעמיים בשנה. תמיד יש התרגשות מאוד מאוד גדולה, זה האירוע של השנה שנוסעים למוזיאון המדע, ואנחנו תמיד מרגישים שהפעילות מעשירה ומלמדת. והחוויה כולה היא חוויה מאוד מאוד חיובית וטובה. אני מאוד ממליצה להגיע ולהתנסות, כי מדובר בחוויה אחרת, ולחשוף אותם גם לחוויה של לבקר במוזיאון בגילאים הצעירים. זה פשוט לפתוח את העולם בפניהם. למדתי פה המון דברים חדשים. למדתי ללכת עם קורה עם הגן. מי כזו מוזיאון?